משהו הזוי, שדרוגים כבר, אחד בא לי עם כזה דופק כזה על הלב, אמרתי, יואה, בבא, מה זה הקעקוע הזה? יש לו קוצב לב שם, מה יש לו שם? ואתה מסתכל על הבחורי חמד המקסימים והמדהימים האלה, ואתה רואה אותם, אני אגיד לכם את האמת, דבר אחד, אני היה אצל כולם, ריקנות. ריק להם. נמאס להם מהריקנות. עוד מועדון? עוד בירה? עוד ירוק? עוד זה? עוד בחורה? עוד גבר? ריק להם. סוף היום, אתה חוזר ממועדון, שאלתי, 300 בחורים בשיעור. ירים יד מי שחוזר ממועדון והוא מאושר. מי שקם בלילה, בבוקר אחרי לילה שהוא היה בכל מיני מקומות כאלה, אני לא מכיר את זה, אני רק ככה שומע מאנשים. והוא מאושר. אף אחד לא ירים יד. זה לא עושה אותך מאושר, נשמה. שילמת 300 שקל, היה לה איזה מסיבה, לא יודע איזה מסיבה. האם אתה חוזר הביתה מלא? מלא או ריק? ריק. ריק, עשית עוד קעקוע, הראית לכולם קעקוע, כאילו עכשיו אתה מאושר, כאילו יש לך קעקוע, נשמה. אני לא מזלזל, לא שופט, באמת לא שופט. אני שואל אותך רק אם זה ממלא אותך. זה עושה אותך מאושר? לא. הם באו למצוא מילוי לריקנות שהנשמה שלהם מרגישה. והמילוי הזה, אחים יקרים, אף דבר בעולם לא יכול לתת אותו, רק י' כ' ו' כ', רק בורא עולם יכול לתת את המילוי לנשמה. אתם יודעים למה? כי הנשמה שלכם חוצבה ממנו. התאוות של העולם, לא מצאתי בן אדם אחד שקנה אייפון 6 או 7 או 8 ואמר, וואלה, זה עושה אותי מאושר. לא מצאתי בן אדם אחד שיושב שעות באייפון בטלפון ומשחק ואומר לי, וואלה, זה ממלא אותי. זה רק מלחיץ אותך, עושה לך סטרס בחיים, כל וואטסאפ עכשיו שעולה אתה בדאגה, מי זה הבא, מי זה עכשיו רוצה? זה עושה אותך שמח? אתה מאושר? לא. אז למה אתה כל היום שם? יצר רע כזה מבלבל אותנו. אחים יקרים, שיחה עם חבר, שיחה עם חבר. משהו פעם היינו בתור חברים, יושבים מדברים. תעשה אותך הרבה יותר שמח מאשר 10 שעות בטלפון. מאשר 10 סרטים שתראה. שיעור הזה היום, כמו שהיום אתם פה, ייתנו לכם מילוי לנשמה, לא בגלל שזה אני, אלא דברי תורה, כוחות הנפש, קצת להרים אתכם למעלה, ייתן לך הרבה יותר אושר ושמחה, 10 סרטים שתראה בלילה. סוף הסרט, ריק. ריק. אתה יודע למה נשמה? כי ראית בסרט דברים שלא יהיו לך בחיים. ראית שרירים בסרט שלא תגיע אליהם לעולם. אתה תישאר דחליל, אחי. לא תגיע לשם לעולם, אחי. מה ראית שם? ראית בחורות שלא תראה אותם גם מקילומטר. מה ראית שם? בתים שלא תשיג לעולם, רכבים יוקרה, מטורפים שלא תשיג לעולם. אתה בסוף חוזר למיטה שלך אצל ההורים, נשמה, המיטה הקטנטנה עם המנורת לילה הקטנה ועם השפריץ אקרילי הזה שיש משנות ה-40. רכב יונדאי גץ. יונדאי גץ. סוגר חנייה שם של מישהו. כן, בבקשה, זה מפריע לשכנים. אם אפשר להזיז במהרה, זה יעזור לנו מאוד. מה אני רוצה לומר לכם? אני אסכם רק בקצרה, כי עוד לא, אני רוצה להתחיל את השיעור. זה כבר באוויר מצולם? אז אני אגיד לכם רק בקצרה, אחים יקרים. כשאתה קם בבוקר, ואתה באמת רוצה להיות מלא, שזה בעצם אדם שמח, תחשוב מה תעשה היום שייתן לך מילוי. שיהיה לך כיף. שייתן לך הרגשה טובה. שתלך לישון בלילה כזה על הקרית ותגיד, על עשיתי משהו טוב היום. תשקיעו בזה. בורא עולם יעשה לכם רק טוב בנשמה. טוב, אפשר להתחיל לרב עוז? אבל צריך להתגאות בזה? לא, לא להתגאות, לשמוח. אתה אומר... לא, זה לא נקרא גאווה מותק, זה נקרא... אני דיברתי על זה הרבה. כשאתה אומר, היום הלכתי לשיעור ואני שמח, זה לא גאווה. לא זה, אבל אם אומר, עזרתי למישהו, נתתי למישהו... בטח, תרקוד נשמה, תשמח. קיבלת מתנה, בורא עולם זיכה אותך. אבל, אל תגיד, מגיע לי כבוד. זה גאווה. הבנת? אל תבוא הביתה, תגיד אשתי, לעמוד. אני עברתי זקן היום במעבר חצייה. הבנת? זה אסור. או להגיד, שמע, זה... שיפר, אתה לא עברת זקן היום, אני עברתי זקן. עומדת. אמרת תודה לבורא עולם? אמר, טוב. אוקיי. שלום, אפשר להתחיל לרב עוז? שלום לכולם. היום אנחנו נדבר על נושא שמלווה אותנו הרבה.
ואני כל הזמן חושב איך לעזור, איך לעזור, איך לנתח את הבעיה הזו כדי לפתור אותה. וזה פחד. פחדים. כמעט כל אדם חווה פחד. לכל אדם בעולם יש פחד. אין כזה בן אדם שהוא לא מפחד. אם הוא לא מפחד, הוא מת צ'יק צ'ק. אני אסביר. בורא עולם ברא פחד באדם, פחד מדברים מסוימים, כשבעיקרון הפחד הוא דבר מצוין. הפחד הוא דבר טוב. למשל, פחד ממשטרה. הבת שלי מסכנה, בצערי הרב, בגללי כנראה יש לה חרדות ממשטרה. כשאנחנו נוסעים ברכב והקטנה עושה קצת בלגן, מה אומרים לה? משטרה, לשבת. משטרה, לשבת. אתם צריכים לראות את הפרצוף שלה. יום אחד עצרה אותנו משטרה, השוטרת פותחת את הדלת, הבת שלי חיוורת כמו סיד, הקטנה. והשוטרת אומרת, ילדה, למה את מפחדת? היא רעדה מפחד. היא מפחדת ממשטרה. טוב שהיא מפחדת ממשטרה? בטח. אם לא, היא רוקדת לי על הראש בנסיעה. אבא, אני אוהבת אותך, נשיקה, חיבוק, נגיחה, משהו עזוי. משטרה, היא נרגעה. אם אנשים לא היו מפחדים ממשטרה, היו גונבים הרבה. אם לא היו מפחדים מבית סוהר, היו גונבים הרבה. היו מזיקים חס ושלום אחד לשני. על זה אומרת המשנה באבות, לולא מוראה של מלכות, איש את רעהו, חיים בלעו. אם לא היה פחד מהמלכות, מהמלך, מהשוטרים, מהחיילים, היינו חס ושלום עושים דברים רעים. פחד מאש. יש לנו פחד מובנה, פחד מאש. כולם מבינים שזה דבר טוב. בלי פחד מאש, האדם היה מכניס את היד שלו, וישנם אנשים שאין להם רגש לחום וקור, זו מחלה. הוא יכול להכניס את היד שלו לאש, והוא לא, נוגע בפלטה, הוא לא מודע. רק כשחס ושלום האור שלו מתחיל להינמס, פתאום שם לב שיש פה משהו חם. זאת אומרת, בן אדם נורמלי שיש לו רגשות של חום וקור בידיים, פחד מאש זה דבר בריא. פחד מגובה, אתה עומד במקום גבוה, אתה מיד נרתע אחורה. יש מעקה, אבל אתה כזה מרגיש פחד. ככה השם ברא אותנו דרך אגב. יש שלושה פחדים שמוטבעים בכל אדם בבריאה. פחד אחד זה פחד מגובה. שהקדוש ברוך הוא הטביע באדם, פחד מגובה. תינוק שאין לו שכל לא מפחד, אבל כשהוא גודל, הוא מגיע למקום עם גובה, הוא קצת בורח, הוא נרתע. עוד פחד שהקדוש ברוך הוא ברא זה פחד מכל. בום. בום חזק, מעורר את הבן אדם, מבהיל את הבן אדם. למה? זה אינסטינקט שבורא עולם שם בתוכנו, שאם תהיה איזה רעש מיוחד, כנראה שקורה משהו, תברח מהר. והגוף גם נכנס מיד לאנרגיות מאוד חזקות, וופ, הוא בורח. פחד בריא. פחד נוסף שמשותף לכל בני האדם בעולם זה פחד מנחשים. ככה אמר לי רופא מאוד גדול, שאנשים שגרים בקוטב, האיסקמוסים, בפעם הראשונה שראו נחש, הם ברחו. בקוטב אין נחשים. אף אחד לא דיבר איתם על נחשים. אין להם גם טלוויזיה ללמוד מה זה נחש, אבל יש להם פחד מוטבע בתוכם, פחד מנחש. וזה הקדוש ברוך הוא כבר טבע בתוך הבריאה של האדם, תפחד מנחש כי נחש הורג. אלו פחדים שכולם מבינים שהם טובים. פחד להישאר רעב. אוקיי? אל תפחדו מהמילה פחד. מה שנקרא, זה לפעמים מילה כזאת שקצת מרתיעה, אל תפחדו, זה בסדר. אני רוצה היום להתמודד עם הפחד. גיליתי שאחד הדרכים הטובות ביותר זה להסתכל לפחד בפרצוף ולהתמודד מולו, לא לברוח ממנו. הסתכל לו בעיניים לפחד, בוא נדבר, על מה אתה מפחד? בוא נדבר. מה שלך לפחד? פחד שלא יהיה לי אוכל מחר. אדם מפחד שלא יהיה לו מקום לגור. כתוצאה מכך מה הוא עושה? הולך לעבוד. הולך להביא אוכל. זה פחד טוב. זה פחד בונה. כי אם אדם לא היה מפחד, הוא לא היה דואג דאגת מחר בכלל, הוא יושב בבית, שנתי, הכל בסדר. מחר בבוקר הוא היה בבעיה. הקדוש ברוך הוא ברא באדם חשש. אותו דבר, פחד מלקפוץ ממקום גבוה. תקפוץ, יקרה לך משהו. לכן הקדוש ברוך הוא הטביע בנו פחדים. וכן על זה הדרך. בעל שמפחד מאשתו. זה כבר בעיה שלנו. זה לא יודע אם בורא עולם שם. אבל בעל שמפחד מאשתו זה גם טוב לפעמים. הוא לא עושה שטויות. הוא אומר, יא בבא. בונה, אשתי לו באזור. הוא מפחד לעשות שטויות. עוברת אישה, הוא מרגיש את אשתו ככה בעל האוזן. זה טוב? אל תסתכל. אשתך לידך. אותו דבר, אישה שמפחדת מבעלה. היא לא עושה דברים לא טובים, כי יש לה איזושהי רתיעה. מה הבעיה?
את הפחד הטוב שבורא עולם נתן לנו במינונים בריאים וטובים, אצל ילד המינונים הכי יפים, תסתכלו אצל ילד, יש לו מינון טבעי. רעש הוא בורח, נחש הוא בורח, גובה הוא בורח, אבל זהו. הוא לא נכנס לסרטים יותר מדי. אנחנו לקחנו, לצערי הרב, היצר הרע בכל אחד ואחד מאיתנו. אני עכשיו אנתח אתכם איך מגיע בן אדם לפחדים שהוא גם לא יודע ממה הפחדים. הרבה פעמים בן אדם מפחד ולא יודע ממה הוא מפחד. הכל בסדר. החיים טובים, אני בריא, הלכתי לבדיקות, היו לי תקופות כאלה. הרגשתי, אתם מכירים את ההרגשה הזו בחזה כזה, המרוקאים קוראים לזה רמה, רמה כזה, כזה, לא יודע איך להסביר את זה, צרבת כזו בחזה, ואתה לא יודע מה יש לך. אז אני רוצה עכשיו, ביחד איתכם, לנתח מאיפה הפחדים האלה מגיעים, ולנסות להתמודד איתם, מול הפחדים האלה. אני חושב שאדם שבאמת יש לו את האיזון הבריא לא לפחד משטויות, הוא אדם שמח. ישנם אנשים כאלה קיבלו את זה בטבעי מבורא עולם. בן אדם, איך קוראים לזה היום? עף על החיים. אין לו דאגות, מבסוט, הולך לעבודה אחרי זה מרבית שתי בירות, יושב, מסתכל, מדי, זה, הכל בסדר. איך אפשר להתמודד עם פחדים? אז קודם כל, חשוב מאוד שתדעו, אחים יקרים. המוח שלנו זה מגנט. המוח שלנו צבר מידע מהרגע שנולדנו. הכל נמצא אצלך בתת מודע. זאת אומרת, לפני שנתיים עברת איזושהי טראומה, חס ושלום, אדם שעבר טראומה לפני שנתיים, עוד מעט אני אגיד איך נוצרות טראומות. אני אסביר איך נוצרות טראומות. אדם שחווה טראומה לפני שנתיים, והוא עכשיו כבר חי את החיים שלו, הוא לא שכח אותה. הוא לא שכח אותה, זה מקנן בתוכו, השאלה היא באיזה רמה. עכשיו תראו מה קורה לבן אדם. בן אדם, למשל, ראה תאונת דרכים. ראה תאונת דרכים. מה, תאונה, רכב ורכב נפגעו על כביש מהיר, חס ושלום, וקרה שם איזשהו אסון. או אפילו איזו פציעה. מה שקורה באינסטינקט הפנימי של האדם, יונדאי גץ. יונדאי גץ, זה לא מפה? אני לא יודע איך מדליקים. אם מרדכי שם? טוב. אדם, חס ושלום, ראה עכשיו תאונת דרכים. הוא ראה מקרה לא נעים בעיניים. באופן טבעי, יהיה לו פחד בפעם הבאה שהוא ייסע בכביש הזה, הוא בכלל יעלה על כביש. אנחנו נוסעים על כביש, המוח שלנו אומר, הכל בסדר, תראה, כולם נוסעים ישר, הכל בסדר. פעם אחת שתראה זיגזג על הכביש, קרה לכם פעם, נסעתם על הכביש, ראיתם אחד זיגזג, מזגזג לך על הכביש, שיחק בטלפון לצערי הרב. עכשיו, כל פעם, באותו הבא, וואי, שהוא לא יעשה זיגזג, שהוא לא יעשה זיגזג, שלא יעשה זיגזג. בעצם נכנסה לך עכשיו למוח איזושהי חרדה או פחד מחס ושלום מתאונות דרכים. ביום יומיים הבאים שתעלה על הכביש, תהיה לך איזשהו פחד מתאונות דרכים. זה טבע האדם. זאת אומרת, אתה מתחיל לחשוב מחשבה רעה. עד עכשיו חשבת שכביש זה מקום בטוח, אתה נוסע בו הכל בסדר, עכשיו שאתה עולה לכביש, אתה מתחיל לפחד שדברים רעים קורים בכביש. הנה נכנסה לנו מחשבה. המשכנו את החיים, זה נמצא לנו בתת מודע. אוספים עוד פחד. שמעת על בן אדם שהתחיל לו איזשהו כאב בראש וגילו לו חס ושלום גידול. אני מדבר היום פתוח, אל תיבעלו, אני לא אוהב לדבר על זה, אבל זו הדרך להתרפות. אני עכשיו מציג את הבעיה, עוד מעט נציג את הפתרון. ראית בן אדם חס ושלום שקיבל את המחלה בראש ולא עלינו קרה לו משהו? אתה מתחיל עכשיו לחשוב בראש שלך חס ושלום, תשמע, העולם שלנו הוא מקום מאוד לא בריא, אנשים מתים ברגע. צבא, תארו לעצמכם שלא יבוא ולא יהיה לאף אחד מעם ישראל. אני כולי תפילה לבורא עולם ששערה אחת משערות ראשם של חיילי ישראל לא תרד, חס ושלום. ששערה אחת לא תרד להם. אבל תארו לעצמכם חס ושלום, חס ושלום, על אימא שהבן שלה נמצא בצבא, שיהיה בריא, והיא שומעת במקום אחר שקרה משהו לחייל. סריטה.
לחייל. מיד המוח עושה השוואה, וואו. הצבא כבר נראה לי מקום לא בטוח. ככה מפתחים פחדים. בריאות, כל פעם ששומעים על איזשהו מקרה של בן אדם שחס ושלום נהיה משותק, או איזושהי מחלה שבאה לעולם, משהו בתת מדע שלנו אומר, תשמע, בריאות זה לא דבר מובן מאליו. בפעם הראשונה ששמעת על מישהו שפיתרו אותו מהעבודה והוא חצי שנה בבית, ואין לו מה לאכול בבית, ואתה הולך לעזור לו, ואתה מגלה שהמצב שלו כל כך קשה, נכנס לך פחד שחס ושלום יפטרו אותך גם מהעבודה. משהו בתת מודע שלך מהמאם ואומר, וואו, שמע, תראה בן אדם שהיה עובד, פיתרו אותו מהעבודה, והנה, הוא הפסיד את מטה לחמו. נכנס לך איזשהו פחד בפנים. וכך אנחנו אוספים במהלך החיים, בחורה בגיל 18-19, הכל העתיד לפניה, בעזרת השם עומדת להתחתן, והיא פוגשת בחורות שלא התחתנו עד גיל 26, 27, 28 ו-30. היא לא מודעת לזה, אבל פתאום מתחיל לחלחל לה. וואו, שזה לא יקרה לי. שאני לא יגיע לגיל, ואני רואה את זה אצל בנות, בת 23, והיא ככה בדמעות, תברך אותי לשידוך, אני אומרת, 23 זה בסדר, את צעירה, הכל בסדר, את יכולה להביא עוד 16, 17 ילדים בעזרת השם. הכל בסדר. כן, אבל ראיתי הרבה חברות שלא התחתנו גם עד גיל 30. נכנס לתת מודע. וכן, על אדם שהתחתן ואין לו ילדים. מיד שאתה שומע על חבר שהתחתן ואין לו ילדים, נכנס לך פחד, אולי גם לי לא יהיה ילדים. וככה תשימו לב, אחים יקרים, אנחנו אוספים אותם, אוספים פחד אחר פחד, פחד אחר פחד, פחד אחר פחד, עד שפתאום אנחנו מרגישים מין חרדה, ואנחנו לא יודעים מאיפה זה מגיע. צברנו כל כך הרבה פחדים. אותו דבר, אני הסברתי את זה פעם, מי שגדל בשכונה לא הכי צדיקה בעולם. שכונה של ככה עבריינים, מה שנקרא, כשיש בעיה בין שכנים, לא דופקים בדלת, שלום אדוני, הרכב שלך חוסם את החנייה. לבנת חבלה, הרכב אף, פותרים בעיות. כאילו, יש בעיה, פותרים באלימות, השתבח שמולד. ילד שגדל בשכונה כזו, מפחד הרבה פעמים שירביצו לו. מה הכוונה? הוא מפחד לבוא למגע, לוויכוח עם בן אדם, כי מה שהוא זוכר מוויכוחים זה מגיע לאלימות והוא מפחד שירביצו לו. אתה רואה ילד, כזה צפלון, כזה עם כובע וזקן כזה, אתה יודע, כזה קטנצ'י, כזה חמוד כזה, הוא לא יכול להרביץ. הוא עומד מול כזה אחד, עבדי כזה גדול, ואומר לו, שבס, שבס. הוא אומר לו, אל תעזבן אותי. הוא לא מפחד ממנו. כאילו, האינסטינקט הראשוני שלי, אני גדלתי בשכונת התקווה, זה שאתה עומד ככה, אתה יודע שעומד להוריד לך איזה אחד, ואז בעזרת השם, או טיפול נמרץ, גן עדן, גיהנום, זה כבר כאילו... והקטנצ'י כזה עומד מולו, לא מפחד. הוא לא מפחד שיוריד לו איזה אחד. למה הוא לא מפחד? אין לו בלקסיקון, הוא לא ראה אף פעם את אבא שלו מוריד איזה אחד לאיזה. מדבר איתה אותו זו ודזון ודזון ביידיש, הוא מסביר לה, אני... אין לו בלקסיקון פחד מסתירות, כי הוא לא ראה תהליכים כאלה של סתירות. אני מקווה שהסברתי את עצמי טוב. עוד פעם. ילד שגדל ורואה שכל בעיה בין חברים, טרח. כשהוא מגיע עכשיו לסיטואציה כזו שהוא מתווכח מול חבר, הוא מחכה להנחתה לקבל סתירה. כי זה מה שהוא רגיל. הוא רגיל שכל פעם שהיה ויכוח בין חברים, ירדה סתירה. אז הוא כל פעם, אתם מכירים את אלו שאתה בא אליו, אתה מרים את היד, הוא עושה לך ככה. יש אנשים כאלה. אני בא לחבק אותו, אני מתגונן. הוא לא השם מסכן. זה ילד שבילדות שלו נתנו לו מכות. זה ילד שקיבל מכות בילדות. אז הוא היה רגיל לראות את האבא, שאבא מרים יד, הוא עושה ככה. כי הוא רגיל שמישהו כועס עליו, מוריד לו, אז הוא מיד מתגונן. שמתם להם איזה אינסטינקט? איך מתמודדים עם זה? עכשיו אני חייב להגיד לכם דבר חשוב. אני בוחן את זה המון. מי שמחובר לתקשורת, אני לא מטיף, לא אומר לכם יש רעל בתקשורת, אני לא נכנס לפרטים האלה. אתם יודעים את האמת, כולם יודעים כבר שיש שם דברים לא טובים וכו'. אני מדבר כרגע על הפן של בריאות הנפש שלכם. אתה נכנס עכשיו ואמרו לי שישנם אנשים שנכנסים לסרטונים שבאים רואים תאונות דרכים. מה שאתה עושה, אתה מכניס רעל לנשמה שלך. למה? למשל, דוגמה, אני ראיתי פעם סרטון שאופנוען, שם מרחם ויציל, לא יודע איפה צילמו את זה, זה אופנוען נכנס באוטו, הוא נתן ברקס, הרכב נתן, האופנוען מאחורה לא הספיק לתת ברקס,
נכנס בו, צ'י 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 צ'י. אני אחרי זה נוסע בכביש, אני רואה אופנוענים ואני מתפלל, אני אומר שיר למעלות, תשא עיניי, ריבונו ששמור עליו, שלא ייפול. מהסרט הזה נכנסה לי מין טראומה קטנטנה, שאופנוע זה כל כך דבר מסוכן, שכל אופנוע שעבר על הכביש, היה בעיניי כדבר מסוכן. עכשיו תראו מה שקורה. מה שקורה בתקשורת, ואני באמת ממליץ לכם, כמה שפחות. יש כאלה מכורים, אני רואה אותם בשיעורים, הוא נכנס לערוץ 2 כדי להתעדכן. נשמה שלי, אין בעיה, בחירה חופשית, אבל תדע לך שאתה מכניס רע לתוך הנשמה שלך, ולדעתי, היום שמשרד הבריאות קבע שחרדות זה מגפה, אמרתי לכם את זה פעם, יש חוק בארצות הברית, יש מחלה רגילה, שלא מקציבים לזה משאבים גדולים, אבל אם יש מגפה, משרד הבריאות האמריקאי חייב להקצות לזה משאבים של מיליארדים כדי לטפל במגפה. היום בארצות הברית, חרדות נהפכה להיות כמגפה, שמשרד הבריאות מקצה לזה משאבים והמון המון מחקרים נעשים איך להתגבר על חרדות. סיבה מספר אחד הכי יקרים זה התקשורת, הטלפונים והרדיו והטלוויזיה, שממלאים אותנו באסונות. אף פעם לא פתחת רדיו ושמעת ערב טוב, בוקר טוב עם ישראל, היום יום מדהים. אף אחד לא רצח היום. אף אחד לא דרס היום. אף חולה לא נפטר כבר 3 שעות, אף חולה לא נפטר בבית החולים. אף אחד לא יקשיב לחדשות שמחות, הם חייבים להיות פיקנטים. בגלל שהם חייבים להיות פיקנטים, הם מחפשים את כל השחור שקורה במדינת ישראל, ונותנים לך את זה דרך החדשות. הולך דרכים נהרג פה, חס ושלום, לא על אף אחד מעם ישראל. ככה נהרגו פה, ככה ככה זה, שריפה קרתה פה, אישו שיר פלטה נשריפה משפחה, חס ושלום משפחה שלמה, והמוח שלנו קולט את הכל. פעם אחת משפחה נשריפה בברוקלין, לא על אף אחד מעם ישראל. השם לכם, אסון גדול קרה שם, עם פלטה. פלטה חשמלית. אתם יודעים כמה פעמים אני בשבת הולך לבדוק את הפלטה? מאז? אני מדליק את הפלטה, אני מפופך אותה, מסתכל שכל החוטים בסדר, שאין איזה משהו זה. במהלך השבת אני עוד פעם בא מציץ כל פעם שהפלטה בסדר. זה אולי פחד די בריא, אבל גם מכניס לך לפחד כל הזמן. אספת המידע שאתה אוסף כל הזמן, אוסף ואוסף ואוסף ואוסף, בסופו של דבר מסתבר איתך במוח, ואתה מגיע למסקנה שהעולם שלנו מאוד מסוכן. אתה קם בבוקר, אתה קם לעולם מסוכן, אתה הולך לישון, אתה יושן בעולם מסוכן, מי הפסיד מכל העסק? אתה. ונשים במיוחד. נשים במיוחד, זה לא אני אומר, מחקרים מגלים שאחוזים אצל נשים הרבה יותר גבוהים, כתוצאה ממתנה שקיבלתם מבורא עולם, מבינה יתרה. אישה חושבת לפרטים. אישה חושבת לפרטים. אישה חושבת כל הזמן קדימה. היא חושבת מה יקרה כבר בחתונה של הילדים. איך נעשה אחרי החתונה? איפה הילדים יגורו? מה שגבר לא מעניין אותו בכלל. אכפת לי איפה הילדים שלי יגורו, יגורו על הגג, יגודו על הירח. גם ככה בבני ברק, בניינים פה כל יום גודלים לצדדים, לגובה. זה, ימצאו איזה מרפסת חדשה, יבנו מרפסת ויגורו שם. אני לא חושב על זה. האישה כן חושבת על זה. כתוצאה מכך, היא דואגת ודואגת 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 וכל הזמן חסר לה. אני חושב שהסברתי מה זה פחד, אני לא אוהב להתמקד בזה, עכשיו אני רוצה, יאללה, בוא נצא מזה. בוא נצא מזה. אחד הדרכים שעושים היום הפסיכולוגים, זה לוקחים כל פחד ומתמודדים אותו. ממה אתה מפחד? ישנם אנשים חרדתיים לבריאות שלהם. כל כאב בטן מלחיץ אותו בצורה היסטרית. כל סחרחורת קטנה, יו, מה זה היה? אני לא צוחק עליהם, חס ושלום. כל בעיה בגוף, ישנם אנשים שמפחדים מהמוות. אני רוצה היום להתמודד עם זה. האם צריך לפחד ממוות? האם צריך לפחד מחולי? האם צריך לפחד מעוני? האם צריך לפחד מכל דבר שקורה בעולם? אני רוצה לתפוס את הפחד עכשיו, לדבר איתו. אני עכשיו אגיד דברים שאני לא אוהב לדבר עליהם, אני מעדיף שלא לדבר עליהם, אבל כדי שנוכל לצאת מהם פעם אחת ולתמיד, בוא נדבר עליהם. מוות. אנשים רועדים מפחד מהמילה הזו. מהמחשבה על זה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה.
למה אנשים מפחדים ממוות? הם לא יודעים מה זה, כי זה לא נודע. אז אני רוצה להגיד לכם, וככה אני מנחם הרבה אנשים. אני מגיע להרבה אירועים, פתאום אחרי האירוע ניגשת אל האישה ואומרת לי שהבן שלה טבע בבריכה. אנשים ניגשים אליי ואומרים לי, תנחם אותה. קשה, אני לא רוצה להגיד לכם סיפורים. ילד שנהרג בתאונת דרכים, ילד בן שבע. כל מיני מקרים קשים. הנחמה האמיתית והנכונה, אני אגיד לכם את האמת הכי מקרים. ספר הכוזרי אומר משפט כזה. כשאני קראתי אותו, הפסקתי לפחד מהמוות. אני לא רוצה, אני רוצה לחיות. אבל לא מפחד. ספר הכוזרי אומר משפט מאוד חזק. הוא אומר ככה. צדיקים אמיתיים מתאבים לרגע המוות. צדיק אמיתי שמכיר את בורא עולם מתאבה לרגע הזה ומחכה מתי הוא יזכה לפגוש את בוראו. כמה שזה נשמע קשה, אני לא אוהב לדבר על זה. אבל תדעו לכם, אנחנו עם ישראל יודעים בדיוק מה קורה לאחר המוות. זה כמו בן אדם אומר לך, מאיפה אתה יודע? כל החיים אני לומד את זה, מה זה מאיפה אני יודע? יש לנו מסורת אדירה מכל רבותינו המקובלים, מהגמרות, מה קורה לבן אדם אחרי הפטירה שלו. ודרך אגב, ראו זה פלא, במחקר שנעשה על 28 מיליון אנשים בארצות הברית שמתו מוות קליני, הם אמרו בדיוק את מה שהגמרא אמרה לפני 1800 שנה. בגמרא כתוב, כי לא יראני האדם וחי, אדם חי עלי אדמות לא יכול לראות את הקדוש ברוך הוא. במותו יראה אותי. בן רשע, בן צדיק. כשאדם מת מן העולם, הוא מתחיל לחיות. הוא מתחיל לחיות, זה אומר שהוא פוגש את קודש הבריך אותו אירון סוף, והוא זוכה לראות את הדבר הגדול ביותר בעולם. להידבק, הנשמה שלך נדבקת בבוראה. ושם מגיע התענוג האמיתי, הנצחי של האדם. רק אחרי שהוא עבר את העולם הזה, שהוא מלא בקשיים. אם בורא עולם היה רוצה להטיב לנו, הוא לא היה מביא לנו עולם כזה קשה. חום, קור, מחלות, פרנסה, ילדים, לא צריך את זה. הוא ברא את העולם המושלם בעולם האמת. וכל מי שחווה מוות קליני, ואני אומר את זה במקומות, קמים לי אנשים ואומרים לי, הרב, אני הייתי שם. האור אין סוף מושך אותך כמו מגנט אליו. וכולם אומרים, זה אור אוהב שלא הייתה, לא הרגשתי מימי אהבה כזו. אז מה תגידו לי? אבל אולי יש לי עבירות. אולי עשיתי דברים לא טובים. נשמה תאורה שלי, אם עשית דברים לא טובים, אל תפחד, לך תתקן אותם. לך תתקן אותם. מה הפחד יעזור לך? בשביל מה לפחד? מה אתה מפחד? מקוד שבריחו שהוא טוב? אני שואל אתכם, אחים יקרים. האם הקדוש ברוך הוא רע שאנחנו מפחדים מהמעשים שלו? אנחנו מפרשים את המעשים האלה כדברים רעים חלילה. אבל תדעו לכם, אחים יקרים, אדם שיודע שהוא משתדל לעשות מה שהוא יכול בשביל בורא עולם. לכן אנחנו עושים וידוי בלילה, לפני שאנחנו נושאים לישון. מבקשים סליחה מבורא עולם. ואני חייב להגיד לכם נקודה מאוד חשובה. הרמב״ם כותב, אדם שעבר עבירות כל חייו, עשה את כל העבירות שבעולם, אם ביקש סליחה מבורא עולם, הרי הוא צדיק גמור. צדיק גמור. אז מה אתה מפחד, נשמה? יש לך פחד? פוק על הלב, תגיד בורא עולם, סליחה. חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך, זהו. אני לא עושה רע יותר. אין לך מה לפחד. אתם יודעים למה, אחים יקרים? כי הנשמה שלכם חוצבה ממקור עליון והשתבח שמו לעד. הדבר הזה שכולם מפחדים ממנו, מסכן הוא מת, הוא לא מסכן. היה לי רב אחד שקראו לו הרב משה לוי עליו השלום. הוא נפטר בגיל 39. אני בכיתי כמו תינוק שהוא נפטר. כל כך אהבתי אותו, כל כך למדתי ממנו תורה. ואימא ניחם אותי. נחמה אותי הידיעה שהוא נמצא בכזה מקום טוב. הוא נמצא בכזה גן עדן. כל כך טוב לו, על מה אתה בוכה? לכן אני אומר, לפעמים אנחנו רואים בן אדם שנפטר. אתה רואה בן אדם שנפטר, מה קרה לו עכשיו? לאן הוא הלך? חייל חס ושלום, לא על אף אחד מישראל שנהרג.
ואנחנו יושבים וכואבים. זה נכון, הפסדנו חבר, הפסדנו יהודי יקר. עליו אל תבכה. אל תבכה עליו. זה שקר, זה לא נכון. אנחנו יודעים בדיוק מה קורה לבן אדם. חייל שנהרג, הזוהר הקדוש כותב עליו, עין לא ראתה אלוהים זולתך. יש לו עולם למעלה בעולם העליון, שאף בריאה לא יכולה להתקרב. גם צדיק לא יודע מה, לא יכול להתקרב לאותו חייל שנהרג. מה אתה בוכה עליו? הוא נמצא במקום, הוא יושב וצוחק עליך. הוא צוחק עליך, אומר לך, נשמה, אני בגן עדן, במקום שאי אפשר לתאר. יש מוזיקה, כך אומרים רבותינו המקובלים, שמוזיקה בגן עדן, שמלאכים מנגנים, שאם המוזיקה של המלאכים האלה הייתה מתגלה לעינינו, לאוזנינו, בן אדם לא יכול לחיות רגע אחד. מהתענוג של המוזיקה של המלאכים. וככה הגמרא מסבירה שהמלאכים של סנחריב, הסנחריב שבא להרוג את, לכבוש את ירושלים, בלילה אחד כולם מתו. בגלל שהם לא היו רשעים, אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא פתח להם את האוזניים, הם שמעו לרגע אחד מוזיקה של גן עדן ומתו כולם. אני רוצה עכשיו באמת להתמודד מול פחד. בואו ונדבר עכשיו עם הפחד. אני רוצה לעשות איתכם עם משחק, ועל כל פחד שיש לי אני רוצה לשאול מה בורא עולם אומר עליו. בורא עולם, מה אתה אומר על זה? ריבונו של עולם, אני אגיד לכם איזה פחדים היו לי. היו לי כאבים בחזה, תקופה מסוימת. וכתוצאה מכך פחדתי שאני אומר חס ושלום לקבל התקף לב. עד שהבנתי שבעצם הפחד מההתקף לב הוא זה שגורם את הכאבים. הפחד הזה, אם אני מעלים אותו, הכאב גם נעלם. בוא רגע, בורא עולם, תרד אלינו בבקשה. בורא עולם, שלום. יש לי פחד, בורא עולם. מה אתה אומר על זה? ממה אתה מפחד, יגאל? יש לי כאבים בחזה. ומה יש לך להגיד על זה? אני מפחד. מה בורא עולם היה אומר לי ברגעים אלה? אהובי, אני שומר עליך. אהובי, אני דואג לך. אתה בעיניים שלי. אתה בעיניים הכי טובות בעולם. ככה ההיגיון שלי אומר שבורא עולם יענה לי. אל תפחד מהתקפי לב. אתה בעיניים הכי טובות בעולם. ואתה יודע למה, יגאל? כי אני אוהב אותך. כי אתה הבן שלי. כי הלב שלך בעיניים שלי. הלב שלך בעיניים שלי. אתם יודעים מה בורא עולם היה אומר לכם על פחד שכזה? היה אומר לך, יוסי, אל תפחד נשמה. אני איתך. אני איתך. אבל אם כבר בהזדמנות זו בורא עולם אתה איתי, אז אני רוצה לשתף אותך בעוד כמה פחדים. אני מפחד שאני לא אתחתן, כי אני כבר בן 30. מה הקדוש ברוך הוא יענה לך על הפחד הזה? יוסי, אתה יודע כמה בחורות יש לי בעולם, יוסי? אתה יודע כמה בנות ככה, אבל בדיוק בשבילך יש לי, יוסי? אתה לא סומך על היוסי, לא? ככה בורא עולם היה אומר לפחד שלך. אתה לא סומך עליי שאני אחתן אותך, נשמה? במקרה יש לי ניסיון של 5,777 שנים. אני כל יום בערך מאיזה 200 מיליון סינים משדך. לך צדך מוסלמי עכשיו למוסלמיה גם, משתבח שם עולה. ואני מצליח. אז מה נראה לך, יוסלה, שיש לי בעיה לשדך אותך, גברת שרה, גברת רבקה, שאת יושבת בבית ואומרת, מה יהיה? מה בורא עולם היה אומר לך על הפחד הזה? ביתי, ביתי, אני פה. אני פה. הלך לפחד. את בידיים שלי. ויש לי את הבחורים הכי טובים בעולם בשבילך. אל תפחדי, אני איתך. אדם מפחד להיות חולה? ממוצע החיים במדינת ישראל מעל גיל 80, נשמה. אתה סך הכל בן 20, מה אתה דואג? קח את הפחד, תסתכל לו בעיניים. ממה אתה מפחד? להיות חולה? תקרא לבורא עולם עכשיו. אבא! אני מפחד כאבי בטן!
אבא כואב לי אגב, אני מפחד שזה פריצות דיסקים ובלגן. אבא אני מפחד, מה בורא עולם היה אומר לך נשמה? תחזור תמיד לבסיס. אומר לך הקדוש ברוך הוא, ואני מבקש מכם שאתם תענו את התשובה, מה אבא שלכם שבשמיים היה עונה לכם על הפחד שחודר ושנמצא אצלכם? מה כל הכבוד. תסתכל אליי. שלמה תסתכל אליי. אהרון תסתכל אליי. אוי בורא עולם אוהב אותנו. אוי בורא עולם מחכה לה שנישא אליו עיניים. ולא נתמודד עם הפחד הזה לבד. ביתי אומר לך הקדוש ברוך הוא, ביתי ביתי. אני הנותן חיים. אני זה שגידלתי אותך, אני זה שנתתי לך חיים עד הלום. אל תפחדי, אומר לך בורא עולם. אל תפחד מכלום. לא מתאונות דרכים. אתה עולה לאוטו? אתה עולה לאוטו? יש לך פחד מסוים? בורא עולם, מה אתה אומר לי? אני אפחד. דבר איתי. מה בורא עולם יגיד לך באותו רגע? בני אהובי, אני איתך, דבר לא יקרה לך. בורא עולם מבטיח לך שתיקח את הפחד ותזרוק אותו על בורא עולם. אבל מה זה לזרוק? עכשיו אני לומד איתכם איך לזרוק אותו על בורא עולם. מי שינהל את השיחות האלה עם הקדוש ברוך הוא, אני עשיתי סיבוב בפארק לאומי, כל פעם אני מדבר עם בורא עולם על הפחדים שלי. לכל אחד יש פחד. כשיש לך 400 איש בשיעור, אתה מפחד שמחר יבואו לך 100. זה טבע האדם. אין מצב בעולם, גם זקן בבית אבות אומרת, מה, יגידו שלו את הפודינג מחר או לא יגישו את הפודינג מחר? כל הזמן, הוא מלא בדאגות. יגיע ב-10, לא יגיע ב-10. האינפוזיה תגיע בזמן, לא יגיע בזמן. לא נגמר. אני חושב שהדרך הטובה ביותר, תתמודד, אל תפחד. ממה אתה מפחד, נשמה? ממה אתה מפחד? אתה מפחד מאשתך? זה טוב, מפחד מאשתך, זה טוב. יש כאלה, כן, באמת, הוא מפחד מאשתו, השתבח שמו לה, יש אנשים ש... טוב, הוא כבר הזכיר לי את הפחד הזה. יש כאלה שמפחד מאשתו, שתעזוב אותו, שתצעק עליו, אין לו כוח לריב איתה, כל מיני דברים כאלה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה אמיתית. אני מדבר עכשיו לתת מודע שלכם הרבה. למדתי את זה מבן אדם, ישבתי פעם באיזה בית מלון, היה שם כנס של פסיכיאטרים. ישב איתי איזה פסיכיאטר כזה, ישבנו בלובי, אני מאוד חברותי, אוהב להתחבר על אנשים, במיוחד שהם חכמים, אני אוהב ללמוד מהם. והוא התחיל לדבר איתי כאלה משפטים, אמרתי לו, אני לא עוקב אחריך. הוא אמר לי, זה בסדר, אני מדבר לתת מודע שלך. כן. לפעמים אתה אומר, לתת מודע, אתה טוב, אתה טוב, אתה טוב, אתה טוב, טוב, הבנתי, מה אתה רוצה? שתוק, אני מדבר לתת מודע שלך. אתה שתוק, אתה יודע. ואז אתה חוזר הביתה, אתה אומר, בנה, אני טוב. כן, לתת מודע שלך קולט את זה. אחים יקרים, יש לי משהו בלב שבא לי לצעוק אותו. כל הפחדים האלה נובעים כתוצאה מדבר אחד, שאנחנו חושבים שהקדוש ברוך הוא רע. למה את מפחדת? את עומדת לפני לידה. יש לי אחות שתהיה בריאה כבר בלידה העשירית, אני לא סופר כל כך, נראה לי זה היה עשירי. היא באה אליי לפני הלידה, תברך אותי בעיניים כאלה צועקות, תברך אותי ללידה קלה, אמרתי לה, השתבח שמולד 10 לידות, צ'יק צ'ק, שעה כבר בחוץ, עוד מעט עם הילד כבר, את רצה לזה. יש פחד שמקונן כל הזמן, זה נובע כתוצאה מדבר אחד. אנחנו חושבים שחס ושלום הקדוש ברוך הוא רוצה להרע לי. אז אני אדבר עם הפחד שלי ואני אגיד לו, לי לא יהיה חוסר בכסף בחיים שלי. תגידו את זה בפה שלכם. לי לא יהיה חוסר בחיים שלי. יהיה לי כסף כל החיים. אתה יודע למה? כי בורא עולם אבא שלי. לא מפחד ממך. יהיה לי כסף כל החיים. ההיגיון אומר לך, לא מעניין אותי בכלל. מצפצף על ההיגיון. פעם אחת בחיים שלי ירד לי הסימון. אתם לא יודעים איך החיים שלי עברו שינוי. למדתי חובת הלבבות בכיתה, בשיעור. ואמר שם חובת הלבבות משפט מדהים. הוא חדר לי לתוך הלב. זה משהו כזה, רגע כזה שבורא עולם, בום, מוריד לך את זה בפנים. הבוטח באדוני, תרפו, מובטח לו כל ימיו. איזה משפט עוצמתי. תרפו, מובטח לו כל ימיו. הלשון של חובת הלבבות הוא לשון קצת תלמודית. תרפו, הכוונה היא, זה האוכל שלך.
אחים יקרים, הנה, אנחנו מנצחים את הפחד של הכסף, של העוני. אני לא יחסר לי כסף כל ימיי. אל תפחד לומר את זה, כי אתה לא תולה את זה בכוחך, אתה לא תולה את זה בבורא עולם, ובורא עולם הוא כל יכול, והוא ייתן לך כל חייך, זו הבטחה. לא יגל... כן, כל הכבוד. אתה צדיק, אתה חדש אצלנו, אבל צדיק. נער, ראיתי גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. תפסתי את הפחד, אני נותן לו נגיחה בראש ואומר לו, פחד, פחד, לחפש מישהו אחר, כי אני עם בורא עולם. והוא הבטיח לי, שאם אני בוטח בו, לא יחסר לי כל טוב. בריאות. בריאות. מי שמפחד על הבריאות שלו, שיחזור אחרי מה שאני אומר לו, אל תפחדו. אני אחיה עד גיל 100, נדבר בגיל 100, מה יקרה בגיל 100, דבר איתי אז. עד גיל 100 אני חי. אתה יודע למה אני אחיה? כי בורא עולם איתי, ואני זורק את כל החיים שלי עליו. הוא ייתן לי חיים. אתה שואל אותי למה? לא יודע. כי הוא הנותן חיים. ובריא. והכאבי בטן האלה יעלמו, אתם לא יודעים כמה פעמים עשיתי את זה. סיפרתי לכם. אני סיפרתי את זה, אני חייב לספר את זה בהקשר הזה. הייתו לי כאבי בטן הדלקת במעיים, זו תקופה של לא, 3 חודשים. באמת, כאבים מאוד חזקים. בלילה לא נרדם, משהו... אנטיביוטיקה, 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 אנטיביוטיקה. עד שבאתי לרופא אחד, אמר לי, במילים האלה, זאת צרה צרורה. לא יעזור לך שום אנטיביוטיקה. יש אותי, כביכול. והתחלתי לחייך לו בפרצוף. הוא אומר לי, למה אתה מחייך? אמרתי לו, עכשיו הבנתי. יש לי רק אחד להישען עליו. אני לא מספר את זה להתגאות, אחים יקרים. אני רוצה לתת לכם כוח. יצאתי משם, הוא נתן לי אנטיביוטיקה, אמרתי, שמע, זה אולי יעזור קצת. זרקתי את המרשם, והאנטיביוטיקה שנשארתי לה בבית, כבר לא לקחתי אותה. הבנתי שיש לי אחד להישען עליו. ברור עולם אמר לי, לך לרופא, תעשה השתדלות, הלכתי. כשהרופא אומר לי שאין מה לעשות, יש לי רק אחד. בורא עולם, אני בריא. אתה תרפא אותי. אתה בורא עולם תרפא אותי, כי אתה היחיד שנשענתי עליו עכשיו. אין לי רופאים, אין לי אנטיביוטיקה, אין לי אולטרסאונד שעושים לך בבטן, מנסים לגלות מאיפה זה בא ולמה זה מגיע. יש לי רק אותך, אחים יקרים שלי. יום לאחר מכן, השתבח שמו לעד, נעלם כלא היה. נעלם כלא היה. כי לקחתי את הפחד, ויש פחדים, אתה יודע, יש לך דלקת, אתה לא יודע מה זה, יש כאלה, מתחילים להגיד מילים כאלה, אתה יודע, חס ושלום סרטן, או כל מיני דברים כאלה. אני לא מפחד להגיד את זה, כי אני בורא עולם. אף אחד לא ייגע בי, כי אני בורא עולם. אף אחד לא יזיק אותי, כי אני בורא עולם. ישנם אנשים שאתה יודע, מתקרבים אליהם, אומרים, שומר ראש, שומר ראש, לא רוצה שומר ראש. יש לי שומר ראש מספר אחד בעולם. אחד. זה י' כ' ו' כמי שאמר והיה העולם. מי שאמר והיה העולם, הוא השומר הגדול ביותר. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. אתה מפחד מבני אדם? בורא עולם, תגיד בפה שלך, אני לא מפחד מבני אדם, כי בורא עולם איתי, והוא השומר מספר אחד בעולם, ואף אחד לא יעשה לי נזק בחיים. אף אחד לא יזיק אותי, לעולם. כי הוא איתי. כי הוא איתי. עכשיו קנית לעצמך את החומת מגן הגדולה ביותר בעולם. שום בריאה בעולם לא תוכל לגוע בך. הם לא יראו אותך בכלל. הידיים שלהם יעמדו דום. כשחז ושלום מישהו ירצה להזיק אותך. לקחת את השומר מספר אחד בעולם. וזה אף פסיכולוג בעולם לא יכול לתת לכם. ממה אתה דואג עוד? אתה רוצה להתחתן? אני מתחתנת! שמעתם לכל הספקניות? את תתחתני. וזו אחת הסיבות שבאים לרב. באים לרב כדי לשמוע את זה באוזניים. שהרב אומר לך, את תתחתני. אז זה נותן לך כוח כבר להאמין בבורא עולם. ישנם אנשים שצריכים רב שיגיד להם את זה, ישנם אנשים שעושים את זה לבד. תעשו את זה לבד. אני אברך אתכם מכל ליבי. אני אברך כל אדם, בכל טוב שבעולם. אבל את האמונה שלכם אתם צריכים לעבוד. קחו את הפחד הזה, כל חשש שיש לכם, ותתחילו בפרנסה. אתם תראו, אחים יקרים שלי, ניסים מעל הטבע.
אני כל השבוע חושב איזה מתנה הכי גדולה אני יכול לתת לכם ביום שלישי. כל השבוע אני חושב איזה כוחות אני יכול לתת לכם פה, שבאמת יהיו לכם חיים טובים יותר. ואני אומר לכם, אחים יקרים, הבוטח בהשם, תרפו מובטח לו כל ימיו. בוטח בטוח. אתה שואל אותי, איך? אין לי מקצוע? אני אין לי מקצוע. ולהרוויח כסף אני לא יודע. אמרתי לכם, אני יכול להיות מיליונר היום. לא יודע להרוויח כסף. אנשים מוכנים לשלם כסף, תבוא לפה, תבוא לפה. אני לא בא בשביל כסף, אין לי את המושגים של כסף. אני רוצה לעזור לבני אדם, השם מזכה אותי, כבר שולח לי את מה שאני צריך, אוכל הביתה. אני לא עשיר, יש לי מה שאני צריך. אני לא יודע להרוויח כסף, אין לי מקצוע, ובורא העולם זן ומפרנס אותי, כי עיניי נשואות רק אליו. התקשר אליי סוכן ביטוח, אמר לי, מה עם הפנסיה? אין לך פנסיה. גיל 65, אתה יודע כבר, אתה מזדקן, אין לך פנסיה. באמת אין לי פנסיה. השתבח שמו לעד, אני לא אומר לכם לעשות פנסיה. אני, המשפט הזה חקוק לי מול העיניים. הבוטח בהשם תרפו מובטח לו. בורא עולם ישלח לי ציפורים הביתה שיביאו לי כסף. מעטפות הביתה שלו, כי אני עיניים נוסע אליו. אל תפחד. תגיד את זה בפה שלך. לי לא תחסר פרנסה כל ימיי. תהיה גבר, אל תפחד. אל תפחד. אני אתחתן. יופי של בחורה, אני אמצא בחורה צדיקה כלבבי. אני אתחתן. אני אקנה דירה. היית צריך אומר לך, יבא, איך תקנה דירה נשמה? שכחת את המצב שלך כאילו? הסתכלת על חשבון הבנק שלך כאילו? אתה צועק עליו. אני אקנה. כי אתה עימדי. יש גמרא שאומרת, אני לא אוהב להרגיל לעצבים, אבל לפעמים אני עושה את זה. יש גמרא שאומרת, לעולם ירגיל אדם יצר הרע, יצר הטוב על יצר הרע. ירגיז יצר הטוב על יצר הרע. מה זה ירגיז? יתפוס קריזה עליו. יתפוס עליו קריזה, אני לא, עצבים, כאילו עצב... אצלי זה יוצא טבעי, אני עובד הרבה על המידות שלי, אבל בגנים שלי השתבח שמו לעד. מה זה לתפוס קריזה על היצר הרע? כמו הפחד הזה. היצר אומר לך, מה יהיה? שמע, יביע עומר בקרוואני, מה יהיה? ואתה, זה, ומה יהיה? ומה יהיה? שתוק לנעול. עוד מילה עד אני הורג אותך. ירשע? אתה יודע מי זה בורא עולם? תתעצבן עליו! ירגיז יצר הטוב על יצר הרע. מי אתה בכלל? אתה יודע מי זה בורא עולם? אתה מדבר איתי על יביע עומר? אתה יודע כמה בניינים בעולם כבר בורא עולם בנה? מה אתה מדבר? עם מי אתה מתעסק? עם בורא עולם אתה מתעסק? מה, אני לא אמצא קלה? אקבר קלה שבעולם. מעצבים תגיד לו איזה. אני אמצא יופי של קלה אני אמצא. אל תפחד. היצר רע, הפחד הזה. בואו, כאבי בטן. מה אתה מדבר שטויות? כאבי בטן זה בריא, זה טוב, זה מחזק את השרירים. עזב אותי משטויות. אני בריא. אני בריא. הרופא אומר לך, כבודו מבולבל? אתה מבולבל, אני בריא. אני בריא כי אתה עימדי. כי אתה עימדי. הילדים, מה יהיה עם הבנות שלי? חמש בנות, השתבח שמו לעד. חתנים, בבא. איזה חתנים? עכשיו איפה אני אביא להם חתנים? איזה, וצריך זה, וצריך זה. ורק שלא תתפוס עליו קריזה באמצע השידוך, תתחול לצחוק עליו כמו שצורקת בבית, זה בלגן. איך נסתדר עם זה? עוד פעם מעצבן אותי יצר, הייתם עוד פעם התחיל איתי. תתפוס עליו קריזה עוד פעם? דרבה לגזר ממני. תיזהר ממני, שבה אני גדלתי בשולחן דתי, ואל תעסק איתי. אל תתעסק איתי. שמע נשמה, לך מפה ומהר, כי בורא עולם מזווק זיווגים. שאלה אותה מטרוניתה, אנשים יקרות, שאלה אותה מטרוניתה את בורא עולם, את רבי עקיבא, מה עושה הקדוש ברוך הוא מאז בריאת העולם? מזווק זיווגים. יש לך אבא, מזווק זיווגים. בורא עולם שכח אותך? כן, אבל תשמע כבר, זה לא היה טוב, ואמרו לי לא פה, ואמרו לי לא שם. עוד פעם הוא מעצבן אותך? תתפסי עליו קריזה. תגידי לו, אני על העיני ועל אבך ועל חמתך, אני אתחתן, ואתה תראה איזה חתן אני אביא. אתה תראה, 1.90 מטר, עיניים כחולות, מלא בכסף, תלמיד חכם, מרבית שיעורים ברבים. נסחפתי, אה? עוד... הוא רוצה גם להסבן אותי. אומר לי כמה כאלה יש. גברת יקרה, אם אין כאלה, יעשה לך בורא עולם יצור מיוחד. הנה שיפר, כבר ברוך השם, תראה את זה, יאי נו. תאמין לי, אני צוחק רק מהצחוק שלך.
כדאי, אשתך תרוויח. אתה מספר בדיחה, אתה צוחק, אתה מצחיק מהמצחק, השתבח שמונה, זה משהו עולמי, זה מתגלגל. תשמעו, אחים יקרים שלי. אני אומר לכם דברים אמיתיים, באמת אמיתיים. הפחד הזה הוא שקרן. הוא שקרן. אמרתי לכם, תאונות דרכים, בסדר, בעוונות הרבים, אבל כמה אנשים נסעו היום הביתה והגיעו בשלום? השתבח שמולד. רוב העולם, עולם טוב. אתה מפחד שאנשים יעשו לך רע? מה אתה מפחד שאנשים יעשו לך רע? רוב האנשים בעולם הם אנשים טובים. וזה מה שתגיד ליצר הרע, אתה מפחד שאנשים יפגעו בך? ישנם אנשים מסכנים חרדתיים שאנשים יפגעו בהם. אמרתי לכם, יש בן אדם שמפחד ממשטרה, כל פעם עוברת משטרה, יש לו סיוט, שהוא היה ילד, משטרות, בלגן, הוא מפחד ממשטרה. אל תפחד, שום שוטר בעולם לא ייגע בך. אמרתי לכם, קרה חס ושלום, אסור לנסוע בלי חגורה, צריך לנסוע לפי החוק, כי זה באמת נשמרתם מאוד נפשותיכם. קרה ששכחת, לא יודע מה. לא לדבר בטלפון גם בנסיעה. לא לדבר בטלפון בנסיעה. זה אסור על פי הדין תורה. זה מסוכן. SMS, סכנת נפשות, זה חצי רוצח. תסתכלו, ה-SMS, הוא עושה זיגזגים על הכביש, השם ירחם. אבל קרה מקרה, ועובר שוטר לידך, אתה מסתכל עליו, אתה אומר, הוא לא רואה אותי. הוא לא רואה אותי. למה? יהוד כבב כעליי, בורא עולם, שכינה שורה עליי, שום דבר לא ייגע בי. וזה מה שאומר חובת דוד המלך ישראל. הבוטח בדוני חסד יסובבנו. רבים מכאובים לרשע. מסכן הרשע, הוא כל היום בדיכאון. ואחים יקרים, אמרתי לכם, המתנה הכי גדולה שאני יכול לתת לבן אדם זה להיות קרוב לבורא עולם. מי שחי בלי הקדוש ברוך הוא בפנים בחיים שלו, כל העולם שלנו מפחיד. אפילו כשהוא לוקח איזה חומר וזה, אני שמעתי כאלה מקרים הזויים, חומר פגום, נהיה משוגע, נהיה זה, הוא כבר לא יכול ליהנות אפילו מדבר קטן. הוא לא יודע מה יהיה איתו בחיים, הוא לא יודע אם, אם הניסויים שלו יעלו, הוא לא יודע כלום. רבים החווים לרשע. אבל הבוטח באדוני, חסד יסובבנו, יסובבנו, כולך מסובב בחסד. בריאות, ילדים, לא יודע על הילדים שלי. היה לי אתמול חרדה קטנטנה. חרדה שכמובן התמודדתי איתה. בעצם מזה אולי יצא השיעור גם. הגעתי הביתה, ילדה קטנה שלי, שתהיה בריאה, השם ישמור אותה. ילדת הנזקונים כזאת, עמודה, אתה לא יכול עליה. אתה יודע, יש לה קול כזה, היא כזאת, אין מה לעשות. ופתאום אשתי אומרת לי, תשמע, הילדה לא מרגישה טוב. היא הקיעה. ויש לה חום. ראיתם כולם נבללו? זה מה שאני הרגשתי באותו רגע, יא בבא. הילדה לא מרגישה טוב. והמוח לוקח אותך לסרט. עוד פעם היצר הטוב. תפוס עליו קריזה. תפוס עליו קריזה, אל תפחד. הילדה שלי תהיה בריאה, נקודה. לא יעזור לך בדין, ליצר הרע, בדין. הילדה שלי תהיה בריאה, נקודה. אבל, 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 אבל. מה אמרת? לא רוצה לשמוע אותך. הילדה שלי תהיה בריאה. 100% תהיה בריאה. למה? כי יש לי אבא הכי גדול בעולם, והוא אוהב אותי, והוא ישלח לרפואה שלמה, ונגמר הסיפור. אישי, הילדה שלי תהיה בריאה. זה נקרא הבוטח. יסובבנו כל נקודה בחיים שלך, שמציפה אותך בחשש ודאגה על העתיד, על ההווה, על העבר, אולי מהעבר, אולי זה, יש פעמים טלפון, אתה מקבל איזה טלפון מאיזה בן אדם מהעבר שהוא עושה לך איזה כזה, לא בא לך לראות את המספר אפילו, רק השם שלו עושה לך סמרמורת כזה, בלב. אתה מכיר את זה? את האנשים כאלה שאתה אומר, מה הוא עושה זה עכשיו? לא פעמים. רק דברים טובים. רק דברים טובים. רק דברים טובים. מה שאני רוצה להגיד לכם, אחים יקרים, זה דבר מאוד פשוט. המוח שלנו, היצר רע, נותן לנו הרבה דמיונות בחיים. הוא לוקח מאיתנו את ההנאה של העולם הזה. אדם דואג לא יכול לשמוח, אחים יקרים שלי. אתם מכירים, אתם רואים את הבן אדם, מכירים את האנשים האלה? שהוא יושב ככה, והוא כולו מלא, אוכל את עצמו. זה לוקח לנו את כל התענוג מהחיים. תהנו מהחיים שלכם, אל תיתנו לזה להשתלט עליכם. תתמודדו, אל תפחד להתמודד. לפעמים צריך עזרה גם. אתה לא מצליח להתמודד, אתה יודע, המוח שלך מבולבל. לך לחבר טוב, גבר, שיתפוס אותך. אחד בא אליי, מסכן, אומר לי, הרב, אני מטופל אצל פסיכולוג, הוא לא עוזר לי, רק אתה יכול לעזור לי. אמרתי לו, למה? כי אתה תופס אותי, אתה תותן לי אחד על הראש, תרגיע אותי. לפעמים צריך לתפוס את הבן אדם, להגיד לו, אל תפחד נשמה, אני איתך. הפסיכולוג לפעמים אומר, הם לא רעים, הם בסדר, אבל לפעמים גם צריך מישהו לתפוס, להגיד לך נשמה, אל תפחד. אני מבטיח, הכל בסדר. המילים האלה חודרות לתת מודע, והבן אדם, וישט,
נגמר. אותם אנשים שיש להם חרדות של בריאות, שמפחד כל פעם שהוא ייפול, שהוא יתעלף, בן אדם שמתעלף פעם אחת, הרבה פעמים מלווה אותו חרדה שהוא יתעלף ככה כל הזמן. עכשיו הוא יתעלף בגלל שהוא לא אכל מספיק, לא שתה מספיק, לא היה לו סוכר, כל מיני סיבות, לא קשורות, עכשיו אתה בסדר. מה אתה מפחד? אז צריך לתפוס לו, להגיד לו, אני ככה עושה לו, אני כדי לעזור לו, אני אומר לו, אל תדאג, אתה לא תתעלף אף פעם. אתה בריא אולם לעד לעולם, סע לשלום, הכל בסדר. צחק עליו בפרצוף. פתאום תראו אותו נהיה כזה גבר, הוא אומר, וואלה, תודה הרב, זהו. כמובן, אם אני מצליח להשפיע עליו, יש כאלה שאתה לא מצליח, אבל לפעמים אתה צריך גם לכעוס על היצר הרע. לא להיות כעסן חס ושלום, להיות שלב, אבל בקטע הזה, שהוא תופס אותנו בפינה על כל מיני שטויות, מה אתה רוצה מהחיים? תן ליהנות מהעולם, דחילה, הכל בסדר. הכל בסדר, החיים שלך טובים. והדאגות אוכלות לך את הראש. אמרתי לכם, יכול לשבת בן אדם על חוף הים, חוף צנוע כמובן. גברים לבד, נשים לבד. עם בירה קרה, השתבח שמול הדגלים, והוא אוכל את המוח, יא בבא, אוכל את המוח. אני זוכר, זה חוויות אישיות אני מספר לכם, כן? כשהיה לי תקופה של חרדות, הלכתי לרופא. הוא אמר לי, תשמע, אתה כל יום שעה בים. הולך לים, להירגע. תראו איך יצר רם בלבל אותנו. הרופא אמר, נשמרתם מאוד נפשותכם. הרב אמר לי, מה שהרב אומר לך, אתה חייב לעשות. שעה לים. ומה עשיתי בים? הסתכלתי על השעון. יו, עברה שעה, עוד לא עברה שעה. עוד לא עברה שעה. מה קורה? מה יהיה בסוף? ישבתי בים והייתי לחוץ, מתי כבר תעבור השעה? הים לא הרגיע אותך, אם לא תדע להשתחרר נשמה. שב על הים, גן עדן העולם. גן עדן על החיים, משתבח שמולד. הכל טוב. הכל טוב. הכל רגוע. הבריאות שלי מצוינת. מלא דולרים, משתבח שמולד. מלא דולרים. יהיה לך דולרים, אחי. לא יחסה לך דולרים בחיים. מי שיקח את המילים שלי היום, מבטיח, בורא עולם מבטיח לך. לא, אני קטן, מי אני בכלל? ומי זה חובת הלבות? איזה מילה שלו זה מילה. 900 שנה, לפני 900 שנה. קודש קודשים, הוא אומר לך מילה, מילה שלו זה מילה. מי שבוטח בהשם, דרפו מובטח לו כל ימי חייו. כל מה שתצטרך. דירה, תחתן את הילדים, אוטו, בגדים, אוכל טוב. גן עדן עלי אדמות. גן עדן עלי אדמות. וצפצף על החשבון חשמל שלך גם. ואני למדתי לכם, גדלתי במשפחה, השתבח שמול העד, ואני כל היום חבי אורות בבית, מרוב שקפקפים היו עפים. אתם קפקף של פעם מהעץ, אתם מכירים? אם אתה לא מחבא את האור, קפקף בדרך אליך, השתבח שמו. והייתי כל הזמן אלרגי לחשמל, כבות האורות, כבות האורות. למה מזגן פה? מספיק אחד, מספיק זה, מספיק זה. עד שתפסתי את העץ, אמרתי לו, מה אתה רוצה מהחיים שלי, תגיד לי. לי לא יחסר כסף למזגנים כל החיים. תדליקו. תדליקו, מה אתה רוצה? אתה אומר, עוד מזגן, עוד מזגן. באמת, יביע עומר, ברוך השם, זה כבר אחרי הטראומה. עוד מזגנים, ועוד מזגנים, ועוד מזגנים. עוד מזגנים, תראו, שתי מזגנים חדשים עשינו. עכשיו, צריך לשלם את זה בסוף העודש. שלם, מלא כסף יש, אתה אומר, שהם עושים, אל תעיין. יש פה בחור אחד שואלים אותי, להדליק לו מזגן? תדליק לו שניים. שניים תדליק לו. מאיפה יש לי אומץ? ראיתם המצב כזה, 100 שקל, 100 שקל, חשמל זה 10,000 שקל פה. תדליק לו, בחיים שלי לא יחסר לי כסף לחשמל. אני קטן, כלום, אפס. משתבח שמך לעד, שיח, אני אוהב אותו בעולם. איזה כיף. יש לי אבא! בורא עולם לא יעזוב אותי בחיים שלי. לפחות בקטע הזה אני כבר עכשיו פה. אני עובד על שאר הדברים גם. אני עובד על שאר הדברים. קחו את זה הביתה, האחים שלי, אל תפחדו. ראית פחד מול העיניים? תפסת את עצמך מאיזה חשש, דאגה? תעמוד מולו. תכניס לו את הקדוש ברוך הוא בנועתנו אחד בשינה, תגיד לו, בורא עולם פה, תיזהר. תיזהר, אין לי מה לפחד. אני אהיה בריא כל החיים שלי. כל החיים שלי אני אהיה בריא. למה? בורא עולם נותן חיים, משתבח שמולד. בורא עולם נותן חיים, בורא עולם נותן ילדים. את רוצה ילדים? אל תפחדי. תתפללי, יהיו לך ילדים. למה? כי בורא עולם איתך. זהו. סגרנו את כל הפינות היום. אין מה לדאוג. אין מה לדאוג, השתבח שמולד. יא, בבא, הולכים הביתה, אוכלים את העולם עכשיו. הכל גן עדן. זהו, נגמר. זה היצר יבוא לכם מהפתעות, הוא לא פרייר, כן? אבל באמת, באמת, תסתכלו, אחים יקרים, זה עבודה שלי אישית, שאני עובד עליה שנים. אני לפעמים אומר לעצמי, הלוואי שהיה לי מישהו בגיל שלכם, הצעירים יותר, שהיה בא ואומר לי את המילים האלה.
כל החיים אני עובד קשה, קשה להשיג את התובנות האלה. אם מישהו היה בא מלמד אותי את זה בגיל 20, אבל השם רצה שאני אלמד את זה והעביר אותי את הסדרה, אני טענות. אבל תנצלו את זה, אחים יקרים. תנצלו את זה, כי זה מתנה, בורא עולם זו מתנה. בורא עולם זו המתנה הטובה ביותר בעולם. לכל משבריך וגליך עליי עברו. דוד מלך ישראל, כל משבריך וגליך, אתם יודעים מה זה המשפט הזה? אין צרה בעולם שלא נחתה לדוד מלך ישראל על הראש, ודוד מלך אומר, אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול על אימו, כמו בן, תינוק, על בורא עולם. תיזהר, אבא שלי יבוא אליך. זה מה שתגיד ליצר הרע. לא מפחד. פיתרו אותך מהעבודה, צפצף, צחק עליהם. לי לא יחסר פרנסה בחיים. אני אמצא עבודה, ותהיה לי פרנסה, ובנחת גם, בקלות, לא לעבוד קשה. יכול להיות שלא הגעתי להרבה פינות, אתם כבר יכולים לעשות את זה לבד. כן, תחייך, נשמה, תחייך, שתבח שם עוד, הקלה בדרך. הקלה בדרך, יאיר. היא בדרך, אם היה לך אומץ מספיק, הייתי אומר לך, אני מחכה לך פה בחוץ אפילו. תהיה משוגע. תהיה משוגע, אל תפחד. מי שלא חושב ככה הוא משוגע, אתה צודק. מי שלא יודע שבורו עולם משתבח, ויסט! תשועת השם כרף עין. ויסט הוא שולח לך את זה. שנייה אחת. תשועת השם כרף עין, משתבח שם הולד. אתם יודעים למה? כי הוא אוהב אתכם. הוא אוהב אתכם. הוא אוהב אתכם, כל אחד ואחד. ולפעמים אני מחכה, תגיד לי שאתה אוהב אותי. אני עושה לכם את העבודה, אני מודיע לכם, חגיגית, שבורא עולם אוהב אתכם. ומה שיהיה לכם בחיים זה לטובתכם, ומה שיהיה לכם בחיים זה לטובתכם. כל מה שהוא עושה בחיים זה לטובה. לכן אין לכם מה לפחד מהעתיד, כי הכל טוב אצלו. הכל חסד, הכל רחמים. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך. קח את הפסוק הזה. ותן איתו אגרוף ליצר הרע שמבלבל אותך ואומר לך, שמע מה יהיה. השם שומריך נשמה, השם צילך על יד ימיניך. שמעת שמואל? 300 בחורות הבאת שם, לא מצאת אחד בשבילך? 400? מחר בעזרת השם, מחר גמרנו, אתה מוצא את האחד. השתבח שמו לעד. לכל עם ישראל בעזרת השם. מה שנשאר לנו, אחים יקרים, ואני תמיד אומר, אתה אומר תודה רבה לבורא עולם, תן לו חיוך, זה יותר מתודה רבה. תן חיוך לבורא עולם על החיים. יא, איך הוא אוהב את זה? איך הוא אוהב לשמוע על בן אדם שאומר לו, אבא, I love you. אנא בחיבק. אני אוהב אותך, בורא עולם. תודה רבה על החיים. יהי רצון שהשם יתברך יזכה אותנו, שכל הזמן נהיה רק עליו. רק עליו, אוהבים, שמחים. ואני מזכיר לכם, שבוע הבא ביום רביעי יש נסיעה לאומן. יש עוד ממש מקומות מצומצמים. לגברים. לא, שבוע הבא ביום שלישי יש שיעור. בחר שבוע הבא לגברים. יש ממש כמה מקומות בודדים. אני ממליץ בחום, בעזרת השם שמה נדבר הרבה על אמונה, על שמחה, שירים ואהבה. ומי שרוצה, בעזרת השם... לא עכשיו, לא עכשיו. מה זה?